כל מה שעובר זה מס הכנסה, הכל! רק זווית מפריע להם, רק זווית! כשיש זווית, שיפוע, רק אז. מוזרים, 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 מוזרים המסך. עשיתי זאת כאשר הייתי חבר כנסת, הובלתי את חוק מס הכנסה שלילי אותו יזמתי, בתמיכת כל חברי הכנסת, לא היה אפילו אחד שלא תמך, כולם חתמו על הצעת החוק, היא עברה פה אחד, ומס הכנסה שלילי אמור לתת תוספת של עד מאות שקלים לאלה מבינינו שיוצאים כל בוקר לעבודה, ולצערנו שכרם נמוך ואינם מגיעים לסף המס. מדובר באחד 5,700 שקלים לנשואים עם ילדים. ולכן אותם אלה שיוצאים לעבודה, הם אלה שאותם אנחנו צריכים לעודד. אנחנו צריכים להשאיר אותם במעגל העבודה, ומעבר לכך, להעביר נוספים מקצבאות אבטלה, מקצבאות אחרות של הביטוח הלאומי, לתוך מעגל התעסוקה, על ידי זה שהם יראו מולם הכנסה יותר גבוהה משכר המינימום שהם יקבלו מהמעסיק שלהם, אלא גם את התוספת של מאות שקלים שתינתן על ידי המדינה. יואבי, אל תבלע. אז למה אבא? שלא. חיים. חיים. לסכין זה התבוסדים, מחתה יואיך. אמרתי. זה היה ערב משבר כלכלי עולמי, הייתה תחושת חירום, וזה היה נראה מסוג הדברים שאפשר לדחות אותו בשנה. דרך אגב, חוק מס הכנסה שלילי נוסע גם באנגליה, ושם התוצאות הן תוצאות מדהימות, חיוביות, הן תוצאות שאפשרו לרבים לצאת ממעגל העוני, אפשרו לרבים להצטרף למעגל התעסוקה, ולאחרים גם להישאר בו. הדבר הזה תורם לצמיחה, כי יש להם יותר כוח קנייה, והגברת הצמיחה פירושה גם יצירת מקומות עבודה נוספים, לכן זה מעגל קסמים חיובי ולא שלילי. מתחילים את הדיונים, הדיונים יתחילו באוצר, לאחר מכן מול השרים, זה אמור להגיע לממשלה ביולי, וכאשר זה יגיע לממשלה ביולי אנחנו צריכים לוודא כולם שהשורה הראשונה בחוק ההסדרים תהיה החלת החוק ב-1 בינואר 2011, ואני חושב שזאת תהיה הבשורה האמיתית.